הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים בפרשת חיי שרה, בעזרת השם, עמודים מ"ג, מ"ד, מ"ה. מאמר, עדן מנטף על הגן. אנו רוצים להבין במאמר זה, מהו המקור של קבלת הנשמה, או הנשמה היא החלק הרוחני של האדם, והחלק הרוחני הזה רוצה להיטען באיזה שהם כוחות שבאים מעולם העליון, כי ודאי שמעולם הזה אותה נשמה לא יכולה להיטען. וכל השכר והמאכל והמזון של אותה נשמה בא מעולם העליון. ואנחנו יודעים שכאשר הנשמות מקבלות את האור המגיע להן, נקרא מציאות זאת גן עדן. תרם אנחנו נדון מאחל הן מקבלות, אנחנו רוצים להבין מי היא בכלל אותה נשמה שעליה אנחנו מדברים. האם הנשמה היא זכר או נקבה? ועונה לנו הזוהר דבר מאוד יפה. אומר הנשמה היא גם זכר וגם נקבה. במה זה תלוי? תלוי באיזה מסגרת מדובר. מה אכפת לנו מהמסגרות השונות? עוד ולמדנו בשיעור הקודם, שמה שקורה לאדם בעולם העליון תלוי במה שהוא עושה בעולם הזה. מה זה עולם הזה ומה זה עולם העליון? עולם הזה זה התפיסה של האדם את המציאות דרך זמן ומקום. באופן הפשוט, המעשים שלו פה, בעולם. ומה זה העולם העליון? המקום הפנימי של האדם. ובעצם השאלה שלנו, הנשמה שהיא פנימית, מה התזונה שלה? איך היא מקבלת את התזונה שלה? אז הוא אומר, בוא תראה. יש שתי תנועות לנשמה. יש תנועה בעולם הזה, ויש תנועה בעולם העליון. בעולם הזה הנשמה צריכה להיות זכר. בעולם העליון היא נקבה, שם היא מקבלת. אתה רוצה לדעת מה היא מקבלת שם? בוא תספר לי מה היא עושה פה. ולפי זה אני אספר לך מה היא מקבלת שם. ואתה לא, אם זה צדיק, אז יכול לקבל מהעדן העליון. ואם לא, הוא לא יקבל. מי זה העדן העליון? על זה בא לדון הזוהר של היום. שומר מעם, שומר, עדן מנטף על הגן. מי זה הגן? היא המלכות. רק היא יכולה להיקרא אחת, היא יונתי תמתי, יונתי תמתי, אם היא כזאת נקבה חשובה, שכאשר בנות אחרות רואות אותה, מקנות בה. והיא אומרת, חולת אהבה אני. ואומר לה, פתחי לי, בהתחלה היא כמו אחות, אז אותה נשמה שצריכה לקבל את האור העצום הזה בעולם העליון, שם היא מבחינת נקבה. אומר שהעדן הזה, המקום שהיא מקבלת, הוא מקום של שלמות, שהוא כנגד המקום הכי נמוך בעולם. כך יש את המקום הגבוה הזה. מה זה המקום הכי נמוך? חם. מהעדן הזה יוצאים ארבע נערות, אחת מהן פישון. פישון הוא מדרגת החוכמה, והחוכמה הזאת באה למצרים. וכאשר מקבלים את החוכמה הזאת, אבל בלי חסדים, החוכמה הזאת מסתלקת. אומר, אל תחפש כוח ואור לנשמה, בלי יגיעה שלך כדי לקבל את זה. כי אחרת זה יהיה כמו חוכמת מצרים הנעלמת. ואז תקבל תענוג גדול, אותה נשמה, אותו חלק רוחני שבך, יקבל תענוג גדול בהסתלק. אלא איך אני אקבל אותו? יגיע. מה זה יגיע? מה, אני סתם מתייגע, אשים שק על הראש? מה אני אעשה? אומר, תתייגע. בכך שתסכים להשליט את הנשמה על הגוף. כי כאשר הנשמה תבוא במערומיה לעולם העליון, ישאלו, מי זאת עולה מן המדבר? מי זאת עולה מהגוף החרב, שהייתה שם ושימשה במקום כזה, ובא עכשיו לעיר, האם היא מתונפת בדרך או שהיא שמורה? מתי תהיה שמורה? כשהיא לא תסכים לעבוד לפי הגוף. מה זאת אומרת? זה שאתה באת לעזור למישהו, זה לא אומר שאתה צריך להתאמה ולהיות כמוהו. שלא תהיה עליון שיורד לתחתון ונעשה כמוהו, אלא שתהיה עליון שיורד לתחתון כדי להעלות אותו מהבית סוהר הזה. זה כמו שאדם יורד לבור להתיר את חברו מהבור הזה של האסורים, והוא נשאר איתו שם.
זה קורה הרבה בלשון הרע. לכן הנשמה שעולה לעדן העליון, עולה למעלה, ורוצה להתחבר לעדן העליון, למקום של ממוחי צדיקים, ינקו משם כל טיפה וטיפה, מ-48 הטיפות הללו שהיו שם בעדן העליון, הם אלה שמנחילים את הידיעות של הנשמה לכל עם ישראל. אבל נביא השקר באים ומראים כאילו הם מחוברים למקום הזה, ובאמת הם לא יכולים לתת לנו את האור האלוקי שמגיע משם. המקום הזה, כאשר אדם מגיע לשם, הוא נקרא בבא ימים. ועל זה כתוב על אברהם אבינו, ואברהם זקן בבא ימים. כאשר הנשמה והגוף פועלים כראוי, אז שניהם יהיו שלמים בתשלום הדעת להשיג מה שלא השיגו בעולם הזה. פה עושים את היגיעה ושם מקבלים את השכר. היגיעה במקום אחד והשכר במקום אחר. היגיעה עם הפרטים והשכר הוא בכלל. היגיעה בעולם הזה והשכר הוא בעולם האמת. ואומר לך, יש מקום מוכן כבר לתת לך את השכר. האיש שמחלק את המשכורות יושב כבר ומחכה שרק יבואו לקחת, אבל אתה צריך לבוא עם פתק. פתק, אני ראוי. ומי יכול לבוא עם כזה פתק, רק מי שעשה עבודה בעולם הזה? לכן מה ומתאר לנו את העולם העליון כדבר ממש פנטסטי. ובזה אנחנו צריכים להתעורר, שאם באמת רוצים להזין את הנשמה, וזה באמת מה שאנחנו רוצים. כל אחד גם שאומר אני רוצה אהבה, הוא רוצה שהחלק הפנימי שבו הוא זה שיזון. לכן צריך לעשות את המאמץ המיוחד. כפי שמתאר בנשמה, שהיא תוכל להגיע ולקבל מהעדן העליון, ואז תהיה בגן עדן, יושבת ולומדת תורה וניזונת מחלק רוחני, וכאשר אדם פועל באופן הזה, אז הוא מתחבר עם בורו, ומגיע לגמר תיקון, ודעתו הם כמים לים מכסים. כי זה המים הראויים, ולכן אדם יבדוק עצמו תמיד, מאיכל אני מקבל את התענוג שלי, מאיכל אני מקבל את המים, האם ממקום נצחי מהעדן העליון, או ממקום זמני, מהנאות, שאין להם בסיס בעולמות העליונים. עד כאן היום, תודה רבה.